היי חברים, מה קורה לירן, מה שלומך? מה קורה? בסדר גמור, מה איתכם? אנחנו בסדר, אנחנו מעולה, אחלה. מעולה. יופי. לירן, ספר לנו. ספר לנו טיפה מה אתם עושים באיגוד המקצועי. פה, בימים האלה, בזמן הזה. בימים האלה. באופן כללי אני אגיד שהאיגוד המקצועי הוא בעצם הדבר הכי חשוב אולי בתנועה שמצליח לתת סיוע משפטי לבני נוער שניצלו אותם בעבודה. בימים של משבר הקורונה אנחנו נערכים מחדש כדי לתת מענה להרבה מאוד בני נוער שמכל מיני סיבות שידועות לנו מפסיקים לעבוד, אבל נשארים עם הרבה מאוד שאלות. חוסר ודאות לגבי מה קורה עם העבודה שלהם ומה הם אומרים לעשות. וואי, זה חשוב ממש. איזה מזל שיש את הנוער העובד והלומד. איזה מזל. ששומר על בני הנוער ועל הזכויות שלנו, וכאילו, אתכם. במשבר הזה, אין, ממש. זה הדבר באמת בין החשובים. ויש לנו כאן גם את שלב. קומונר בחוות ההכשרה, שלב, מה קורה? מה העניינים? סבבה, מה איתכם? אנחנו אחלה. אנחנו בסדר מעולה. שלב, ספר לנו מאיזה גרעין אתה, מאיזה סניף אתה מגיע אלינו, מה אתה עושה היום? אני גרעין תכלס. הגעתי מסניף רמלה. גרעין בחיפה שם. מסניף רמלה אתה מגיע אלינו? פה בחווה. וואו, הנה החברי גרעין שלו. שלום, שלום לכולם. טוב, שלב, מה אתה עושה בימים האלה? תספר לנו. בימים האלה זה בעיקר... וואי, זה בדילה של שתי דקות, זה בסדר. בימים האלה זה כאילו... בעיקר לשבת, לנקות, יש גם דיבור על לעשות מקביל ולקנות מונופול. וואלה, מונופול זה רעיון טיל, אולי נאמץ. נכון, יכול להיות. אנחנו גם צריכים מונופול. טוב, אז אתם שלחתם לנו שאלות, שלחו אליכם שאלות, ואנחנו נשמח שתענו על השאלות. טוב, אז רותם, ששלחה שאלות לנועל פור יו, היא שואלת אתכם, מקום העבודה שלי הוציא אותי לחל"ת, האם מגיע לי פיצוי כלשהו? אחלה שאלה. אני אגיד באופן כללי שחל"ת זה חופשה ללא תשלום. זאת אומרת שמעסיק, כדי שהוא יכול בכלל להוציא מישהו לחל"ת, צריך גם את ההסכמה של העובדים. אפשר לצאת לחופשה בתשלום ולבקש את זה מהמעסיק. במקרה הזה, המעסיק צריך לאשר את זה, לא בטוח שבהכרח הוא יאשר. דבר חשוב להגיד זה שאי אפשר שגם החל"ת וגם החופשה בתשלום יהיו במקביל. אפשר קודם לצאת לחופשה בתשלום של כמה ימים ואז להתחיל את החל"ת. אנחנו הרבה שומעים את המילה הזאת, חל"ת ודמי אבטלה בחדשות בימים האחרונים, אז כן חשוב לי להגיד שלצערי בנקודת זמן הנוכחית בני נוער לא זכאים לדמי אבטלה. הם כן יכולים להוציא אותם לחל"ת, אבל כדי שהם יוכלו, בעצם כדי לקבל דמי הפתעה צריך להיות בני 20 ומעלה. וואלה. וואי. מעניין. אני חושב שזה מעניין, אני לא ידעתי את זה. תודה על התשובה. תודה רבה, לירן. עומר שואל אותנו, האם אנשים שעובדים בעבודות לא חיוניות זכאים לחופשה בתשלום? אז אני אענה על זה, לירן? כן, יאללה, שלב, דבר אלינו. יאללה. אז דבר ראשון, להוציא לחופשה בתשלום, דבר ראשון זה זכות של המעסיק, כאילו אפשר לדבר איתו על זה, ותכל'ס זה בחירה שלו אם לעשות את זה או לא. ובמידה ולא הגעתם להסכמה של לצאת לחופשה בתשלום, כן אפשר לחתום איתו על חופשה ללא תשלום, ולנצל את הימי חופש או ימי מחלה שצברתם וכאלה, שחלקם כן בתשלום, תלוי במצב. במידה ואתם בני 20 ומעלה ועבדתם במצטבר חצי שנה, בשנה וחצי האחרונות, דמי אבטלה, אבל במידה ולא, לא. וואי, תודה רבה, וואי, זה ממש חשוב שאנשים ידעו את הדברים. גם חשוב וגם מעניין. נכון. לא משהו שזה. ומיכל, היא שואלת אותנו. אני מלצרית, ובגלל המצב, המסעדה שאני עובדת בסגורה,
אני אמורה לקבל מזכורת באיזשהו אופן? באיזשהו אופן? אוקיי, אז שוב, אנחנו בעצם חוזרים על, על, אותו, על אותם העניינים, אבל בגדול, אם מקום העבודה נסגר ולא עובד, אז אפשר לבקש מהמעסיק אישור שמוציא אותך לחל"ת, ואז בעצם עם הטופס הזה שמקבלים, אפשר לגשת לביטוח הלאומי ולקבל את דמי האבטלה. עוד חשוב להגיד את זה, זה שצריך שהחל"ת יהיה לא פחות מ-30 ימים, כדי שבאמת הביטוח הלאומי ייתן את דמי האבטלה. הבנתי, וואי, ממש חשוב. חשוב ממש. ועידו גם שואל, שאם הוא נמצא בבידוד, אז מה הוא יכול לקבל מהעבודה שלו? זה תקף גם, כמו שאמרנו, על דמי אבטלה והחופשה לא תשלום, גם בבידוד? שלב רוצה להגיד? כן. אז דבר ראשון, עוד פעם, חופשה בתשלום זה... זה גם עניין של ימי מחלה וימי חופשה שצברתם, אבל זה גם עם המעסיק. ובמגיע לבידוד, יש אישור שיש לכם, עצם זה שאתם בבידוד, אתם צריכים למלא טופס באתר משרד הבריאות, ולא צריך ללכת לרופא משפחה וכאלה, מן הסתם. וכן, לנצל את הימי חופשה וימי מחלה שיש לכם, שזה בעצם יהיה חלק מהחופשה בתשלום. שזה כאילו מהיום הראשון זה בלי שכר בכלל, ימים שני ושלישי מקבלים 50% מהשכר, וכאילו ביום הרביעי ומעלה זה... זה התשלום המלא. כאילו זה ביחס לימי המחלה. זאת אומרת שאם נגיד יש לי 14 ימי מחלה ואני בבידוד, אז יום הראשון אני לא מקבל, שני שלישי 50%, ואז כאילו ה-11 ימים הבאים שאני בבידוד, אז אני מקבל לפי הימי המחלה שלי את השכר המלא. נכון מאוד. וואלה. וואו. אוקיי. מעניין. כן, חשוב להגיד אבל שאם לא צברתם מספיק ימי מחלה, אפשר לבקש להשתמש בשארית הזמן כימי חופשה בתשלום. וזה עוד כסף שבאללה. טוב, תודה רבה ללירן ולשלב.